פסח, נומי, כשנלחמתם על המדינה, כשנלחמתם להקמת המדינה, חשבתם שיהיה כזה מצב? לא. מה חשבתם? מה רציתם? רצינו מדינה שלנו, דמוקרטית, סוציאל דמוקרטית, אדומה, שאפשר לדבר חופשי, שאפשר ללכת בצה, שנקים את זה. זהו, זה... את לחמת, את היית בשיירה האחרונה, שיירת נבי דניאל לגוש עציון. מה היה אחר כך? שבי. ומה? ביום של הכרזת המדינה נפלתם בשבי. אני הייתי רוצה לשמוע ממך מה את רוצה להגיד לביבי. אני לא רוצה לראות אותו. אני לא רוצה לראות אותו, אני רוצה להגיד לו שאני לא יכולה לסבול את נוכחותו ואת... אני לא יכולה לראות אותו. כי למה? אני לא רוצה להגיד לו כלום, כי זה לא אכפת לו מה שאני אומרת ולא אכפת לו מה שאומרים. העיקר שהוא שולט. את כועסת. ומה אכפת לו מה אומרים? מה לא אכפת לו? אל תגידי. הוא שומע ועושה וצוחק, אבל כואב לו, כואב לו חזק. אני לא יודעת אם כואב לו.